לי שצ'יקן ביג מק חזר. כבר לא לזמן מוגבל. אנשים שיגעו אותי שהוא יחזור. אותי שיגעו קצת יותר. אותי יותר. שנייה, חכי רגע. את באמת לפרט ביני, כי הצ'יקן ביג מק ירד מהתפריט? כן, אין לנו יותר חינמים. וגם פודקאסט זה לא מקצוע, זה תחביב. ובגלל אבא, קשה לי לסמוך על אחרים. אני מבינה. וכשהצ'יקן ביג מק ירד מהתפריט, איך זה גרם לך להרגיש? ולמה הוא ירד יותם? ואז ספייסי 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 גלאס. סלפי משותף לפנס? לא, לא, סורי. עושה לך שם של פרזנטר מבאס. אמת. ורק הסחירות עולה על ה-15,000 שקלים לחודש, עד שהצ'יקן ביג מק יחזור לתפריט. זה לא חוקי בכלל. לא! הצ'יקן ביג מק בויז, אני לא מאמין. יותם, אבא שלך סולח לך. ביס, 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 ביס. צ'יקן ביג מק חזר, והפעם לתמיד, כנראה. Oh,